היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי. והיום חשבתי לעשות סרטון שאני רואה צץ כזה לאחרונה, שזה בעיקרון מועדפי שנה שעברה, במקרה הזה 2017, מה אני חושבת עליהם עכשיו? האם הם עדיין מועדפים? האם החלפתי אותם במוצרים אחרים שאני מעדיפה? אז בואו, כאילו הכנתי לי פה את את הסרטון של עצמי בטלפון, וכן, המסך שלי שבור רצח, כי אני פשוט, אני פשוט לא זוכרת. לא זוכרת את הכל בכל אופן. אז בואו נראה מה אהבתי אז ומה אני חושבת על זה היום. אז במועדפים של 2017 ציינתי שני קונסילרים, אחד של קולופופ ואחד של קטריס, ואני שמחה לציין שמאז לא ממש ניסיתי קונסילרים אחרים. אני עדיין אוהבת אותם, אני כבר בקבוקון, לא יודעת, טיובה, דבר, זרג השני שלי של הקונסילר של קולופופ, אני עדיין בראשון של קטריס, אני משתמשת בו קצת פחות. אני לא חושבת שהשנה אני אגלה אחד חדש, כאילו ב-2019, אבל ב-2018 אני לגמרי חרשתי על השניים האלה, והם עדיין עמוק בליבי. אז כן, הם לחלוטין עדיין מועדפים. המוצר השני שציינתי היה פודרה בתבזורת של קאבר אפקס, שהיא כבר לא מועדפת עליי. אני העברתי אותה אפילו לחברה טובה, אני כבר לא משתמשת בה, כי גיליתי ש... משהו בא עם האור המעורב שלי פחות מסתדר, אפילו בסרטון ההוא של המועדפים אפשר לראות שיש לי כזה קצת שמנוניות מסביב לאף. היא מקבעת אבל היא לא מספיק שומרת על הכל כזה מקובל לאורך היום, בשבילי לפחות, בשביל מי שהיא עם האור מעורב. אז אני עדיין חושבת שזו פודרה מעולה והאריזה שלה היא הכי טובה שנתקלתי, כולל כל הפודרות שיש ברשותי עכשיו, האריזה שלה זה העוול האמיתי, כאילו שאין לי אותו יותר, אבל את הפודרה עצמה אני כבר עברתי עליו ואני לא משתמשת ביותר והיא כבר לא מועדפת. הדבר הבא שדיברתי עליו היה צלליות, אז הזכרתי את הצלליות אבקה של קולורפופ, שהן לחלוטין עדיין מהפייבוריטיות שלי. קולורפופ גם השנה יצאו עם מיליון פלטות ואפילו יש לי שתיים מהן, שלוש, ארבע, שיט, יש לי ארבע מהן. וואו, שאני ממש אוהבת, במיוחד את הכמה האחרונות שקניתי. אפילו עכשיו גם קניתי שתי צלליות אבקה בודדות, אני עדיין נורא אוהבת אותן, זה גם מה שיש עליי עכשיו, צלליות של קולופופ, אז לחלוטין, לחלוטין, עדיין מועדפים, מועדפות. אוהבת, עדיין אוהבת, אני עדיין אוהבת את הצלליות של קולורפופ. והצלליות השניות, הפורמולה השנייה שציינתי, היה הצלליות של ג'וביאס פלייס, שמאז הסרטון ההוא שהיו לי רק שתי פלטות, האוסף שלי גדל ותפח, ועכשיו יש לי שש פלטות שלהם, ואני אוהבת את כולן בטירוף. אני חושבת שזו אחת הפורמולות הכי טובות וגם הכי נגישות במחיר, מקבלים מלא מלא חומר בכל פן, והמטליות הן וואו, והמט הן וואו, ואני מתה, מתה, מתה עליהן, בעיקר שילובי צבעים ו... הצורה שבה כל פלטה בנויה, זה כאילו הייחוד האמיתי בעיניי של המותג הזה, של Juvia's Place, כי שאר החברות מייצרות פלטות שבעיניי הן הרבה יותר משעממות ופחות מעוררות השראה, וכל הגוונים הם כזה פחות רבועים, וסוף סוף יש חברה שיוצאת עם גוונים צבעוניים, שהם טובים, שהם מבריקים, שהם... אין לי דבר רע אחד להגיד על הפלטות האלה, באמת. אז כן, עדיין מועדף. הדבר הבא שאמרתי זה הפריימר לאפפיים של Wet n Wild, וכן, אני עדיין מאוד אוהבת אותו, אני לא החלפתי אותו, מבחינתי זה הפריימר היומיומי שלי לאפפיים. חוץ ממנו יש לי גם את הצללית קרם של נבלה ואת הצללית קרם של קיקו, שזה מה שעלה עכשיו, שאני מאוד אוהבת את שתיהן, אבל בתור פריימר שהוא פשוט פריימר, זהו שקוף. ניטרלי, כאילו דף חלק, הפריימר של Wet n Wild מצוין בעיניי, אז אני עדיין מאוד אוהבת אותו. הדבר הבא שדיברתי עליו היה קצת פזיז מבחינתי, זה היה פזיז להציג אותו כמועדף של 2017, כי היה לי אותו ממש רק איזה כמה שבועות בשלב שעשיתי בו את הסרטון, ולא הבנתי שהוא קהה לי מדי, וזה ההיילייטר פיור ניוד של אסנס, שבסרטון אוסף איפור האחרון שלי, אני פשוט אהבתי אותו, כי אני לא השתמשתי בו כמעט בכלל ב-2018, וכל פעם שהשתמשתי בו, פשוט הוא כאילו פחות הסתדר עליי, כי הוא קהה לי, הוא הותיר איזשהו פס כזה של קהות על האור, והוא לא מספיק מבריק כדי לחפות על זה, כאילו אי אפשר לשים מעט ממנו, שזה גם הגדולה שלו, כאילו זו פורמולה שאפשר לבנות ולבנות, והוא כאילו נראה סופר טבעי, אם את קצת יותר קהה ממני.
אז לא, הוא כבר לא מועדף עליי. הדבר הבא שדיברתי עליו היה הפלטה הצבעונית של BH Cosmetics, ההיילייטרים הצבעוניים, שאני עדיין אוהבת, אני כבר פחות יוצא לי להשתמש, כי כאילו עברתי הלאה, הטעם שלי קצת השתנה להיילייטרים, לא יודעת, אולי קצת יותר טבעיים, אבל אני עדיין מאוד אוהבת אותם, לא קניתי מאז היילייטרים צבעוניים אחרים, כאילו אם אני רוצה היילייטר צבעוני, אני עדיין אגש לפלטה הזאת, בעיניי היא מצוינת, אבל היא, זה לא איזה מוצר שב-2018 כאילו חרשתי עליו, כמו שחרשתי עליה ב-2017, אז אני עדיין אוהבת אותה, אבל היא כבר לא כזה, עכשיו היא לא הייתה נכנסת למועדפים שלי. הדבר הבא שדיברתי עליו היה המסקרה לאש פרינסס הירוקה של אסנס, בעיניי היא מצוינת, אני כאילו, כל זמן שאני משתמשת במסקרה אחרת, שהיא גם כנראה של אסנס, אני מתגעגעת ללאש פרינסס הירוקה. היא מצוינת, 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 ונראה לי שזו המסקרה הבאה שאני אקנה אחרי שאני אסיים את זאת שאני עובדת עליה כרגע. לחלוטין עדיין מועדפת. הדבר הבא שציינתי היה הליינר טוש של קט וון די, שאני עדיין חושבת שהוא מעולה, אבל הוא נורא יקר ולא נגיש, ומאז אני גיליתי את הליינרים הנוזליים של מילוקה, שבעיניי הפורמולה היא מאוד קרובה, והאפליקטור הוא מאוד נוח, ואני די התאהבתי בהם, אז עכשיו שאני עושה ליינר שהוא לא ליינר ג'ל, אני משתמשת בזה של מילוקה, ואני פחות משתמשת בשל קט וון די, כי של קט וון די קצת מבריק, ולמילוקה יש גרסת מט, שהוא מאוד מט. והוא כן עמיד עליי, כמו של קט וון די, אז לא, אני חושבת שברגע שאסיים את זה של קט וון די, ואני עובדת על זה, אבל כשאסיים אותו, אני לא ארגוש אותו שוב. הדבר הבא שדיברתי עליו היה פורמולת בלוטד ליפס של קולור פופ, שבעיניי זו עדיין הפורמולה הכי טובה שלהם, ומאז, ב-2018, הם הורידו אותה מהאתר. אין את זה יותר. יש את האולטרה בלוטד ליפ, שזה הגרסה הנוזלית שאני מתאבת, זה אחד המוצרים הכי דוחים ונוראים שאי פעם יצא לי לשים על השפתיים שלי, אני לא צוחקת, אני ממש ממש לא אהבתי את איך שזה מרגיש ואת איך שזה דוהה ושום דבר בזה לא אהבתי, והבלוטד ליפ, שלמות, שלמות צנועה בבולט קטנטן, כל כך לא מוערך, כל כך לא משווק היטב, והם פשוט הוציאו את זה. יש לי עדיין את אותם שלושה גוונים שהיו לי עוד ב-2017, סוף 2017. אני תכלס צריכה לעבוד עליהם יותר כדי לסיים אותם. זה פורמולה מהממת, זה גוונים מהממים, ואני עדיין ממש ממש אוהבת אותם. ושפתון נוסף שציינתי היה אקווריוס של קולור פופ, שאני אשכרה סיימתי אותו. זה אחד השפתונים הנוזליים היחידים שאני סיימתי בחיים שלי, אולי היחיד שלא זרקתי כי הוא כבר התקלקל או משהו כזה. ואני עדיין חושבת שהגוון שלו מהמם, אבל אני, כאילו, הטעם שלי והעדפה שלי, אני פשוט הבנתי ששפתונים נוזליים אני פחות אוהבת. כאילו, האולטרה סאטינג של קולור פופ הם הפורמולה של שפתון נוזלי שאני הכי אוהבת. כאילו, אם אני אלך על שפתון נוזלי זה יהיה זה. ולגוונים כזה דווקא יותר עזים, אני מתה עליהם, כי הם כאילו נשארים במקום ומריחה אחת כזה, והצבעים הם סופר רבועים. אבל דווקא לניודים, אני פשוט מעדיפה כאילו שפתונים מוצקים. אני חושבת שלשפתון ניוד לא צריך את הדיוק ואת כל הדברים האלה שאפשר להשיג עם האולטרה סאטין, ואני פשוט עברתי ללקס ליפסטיקס יותר, וכאילו לליפסטיקס הרגילים. אני עדיין נורא אוהבת את הניודים של קולור פופ ובכללי את השפתונים שלהם, אבל כבר אין לי את אקווריוס, ואני ב-2019 לא הולכת לרכוש עוד שפתונים, אז אני לא הולכת לקנות אותו שוב. נראה מה יהיה המצב ב-2020. הדבר הבא שציינתי היה מסקרה לגבות של אסנס, שאני מאוד חיבבתי אותה, כי כשלא הייתי עושה גבות, אז גם לא הייתי ממלאת אותן, ואז פשוט המסקרה כזה קצת מילאה לי אותן בשבילי, וקצת שירה אותן במקום, אבל תכלס היא לא מאוד מחזיקה אותן במקום, והגבות שלי כן נוטות לצנוח, אז עברתי הלאה למסקרה לגבות של קולור פופ. אני מאוד אוהבת קולור פופ, במקרה שזה לא היה ברור, אבל לא, אני לאחרונה אהבתי את האחרונה שהייתה לי, כי כבר הייתה ישנה ולא השתמשתי בה, ואני לא הולכת לקנות שוב. הדבר הבא שציינתי היה הטופ לציפורניים של סש ויט, שאני חרשתי עליו, אבל מצאתי אחד שאני קצת יותר אוהבת. אני עדיין חושבת שסש ויט מעולה, הוא פשוט קצת יותר מדי עבה, וכאילו כשמגיעים לאמצע של הבקבוק, כבר אי אפשר להשתמש בו. אז אני משלמת 20 ומשהו שקלים אונליין, או אם אתן קונות את זה פה בארץ, זה 60 שקלים, על חצי בקבוק. ויש לזה כזה מדלל, ויש כל מיני דברים שאפשר לעשות, אבל פשוט מצאתי אחד אחר שאני מעדיפה, של פושה. ועם כמה שזה שביט, הוא אחלה, של פושה עולה אותו דבר, ומקבלים את אותה כמות, אבל הוא פשוט פחות גופי כזה. אז אני כבר לא משתמשת בסשוויט. ודיברתי גם על המקדם הגנה של Kiss My Face, מקדם הגנה הכתום, SPF 30, הוא מושלם, אני מתה עליו, אני עדיין קונה עוד ועוד ועוד ממנו. כל השנה זה הדבר
היחיד, אם אני לא אשים על הפרצוף שלי שום דבר, אני אשים מקדם הגנה כשאני אצא, וזה יהיה המקדם הגנה של Kiss My Face, אז הוא לחלוטין עדיין מועדף עליי. דיברתי גם על המי פנים של סבוקרם, מי פנים פילינג עדין, שאני עדיין חושבת שהם מעולים, אבל בשבילי הפרצוף שלי קצת יותר התרגל לחומצות, ואני עברתי למי פנים של פיקסי, או של די אורדינרי, שפשוט אחוז החומצה הגליקולית הוא יותר גבוה שם, ועם כמה שאני חושבת ששל סבוקרם הם אחלה, אני פשוט כאילו התקדמתי למשהו אחר. הדבר הבא שדיברתי עליו היה פדים להסרת איפור עיניים של פיקסי, שהם אמורים להיות כזה טובים לריסים או משהו כזה. הם עדיין מעולים, ואני רכשתי מאז עוד איזה פעם או פעמיים במהלך השנה את הפדים האלה, אבל פשוט הבנתי שזה מוצר שהוא נורא לא ידידותי לסביבה, אם זה בפדים עצמם שאני משתמשת בהם, או אם זה הקופסה שזה נשלח בה, והקרטון וכל הדברים האלה, ופשוט הבנתי שאני מעדיפה לעשות ניקוי כפול, להסיר את איפור העיניים עם שמן באמצעות הידיים שלי, או עם מסיר איפור ייעודי לעיניים, שגם כזה יש לי, שקיצר, זה פשוט, זה מוצר מעולה בעיניי, אבל אני הפסקתי להשתמש בו גם מסיבות תקציביות, כאילו מצאתי את עצמי נורא מתקמצנת עליו, ופשוט החלטתי שזה לא שווה לי, לא את הכסף ולא את המשמעות הסביבתית שלו. מוצר הטיפוח הבא שדיברתי עליו היה ויטמין C של The Ordinary, שאני עדיין מאוד אוהבת ומשתמשת בו, ואני חושבת כאילו רכשתי עוד איזה פעם או פעמיים מאז 2017, ואני חושבת שכשהנוכחי ייגמר לי, אז אני אקנה אותו שוב. כאילו, אני כן אוהבת אותו. זה פורמולה שהיא מאוד כזה שמנונית, זה אומר שאני יכולה להשתמש בזה רק בערב, ויש אנשים שמעדיפים להשתמש בויטמין C בבוקר, אבל אני עוד לא מצאתי פורמולה שאני אוהבת של ויטמין C, לבוקר, כי כאילו זה איזשהו מוצר שהוא לא הכי יציב כשהוא בא במגע עם מים, אז תמיד שמים את זה עם איזשהו סיליקונים או שמנים ודברים כאלה, אז אני פשוט מעדיפה להשתמש בזה בערב, וזה עובד לי טוב. הדבר הלפני האחרון שדיברתי עליו היה מטליות מיקרופייבר לפנים, שאני חייבת לציין שמאז המעבר דירה לא מצאתי אף אחת מהן, ואני מסתדרת בלעדיהן. כאילו, זה נחמד והכל, אבל אני יכולה לעשות ניקוי כפול גם בלעדיהן. מאז שאני משתמש בסרום לריסים, אז כאילו הריסים שלי הם הרבה יותר ארוכים, ופתאום אם אני עושה איזשהו משהו אגרסיבי כזה לריסים, אם זה לשפשף את העיניים, או להסיר איפור כזה בצורה, לא יודעת, חפפנית, ונושרים לריסים, אז אשכרה רואים שיש לי כזה חור, כאילו אני התמודדתי עכשיו עם איזשהו חור כזה בריסים בעין שמאל, שלא יודעת, אולי במדריך הקודם שלי אתן יכולות לראות שכזה, שכאילו חסרים קצת ריסים, לא יודעת, קיצר, זה פשוט הרבה יותר בולט, כי הם הרבה יותר ארוכים, ואז הוא קח להם גם יותר זמן לצמוח, אז אני פשוט מעדיפה לא לעשות שום דבר אגרסיבי באזור העיניים, ואני פשוט עושה ניקוי כפול עם שמן ועם סבון פנים, וזה מספיק טוב, אני מרגישה שהפנים שלי יוצאים נקיים מזה, ואני לא כל כך צריכה את המטלית מיקרופייבר בתוך זה. אם עדיין הייתה לי אחת, כנראה שעדיין הייתי משתמשת בה, אולי פשוט פחות מסביב לעיניים, לא יודעת, קיצר, זה לא מוצר שהוא מס מבחינתי, ואני כאילו פשוט הפסקתי להשתמש מכורח הנסיבות, וזה בסדר, ואני לא מרגישה את הצורך הזה. והמוצר האחרון שדיברתי עליו היה דאודורנט קרם של חברת No Shit. אני חייבת לציין שאני כזאת badass bitch, אני כזאת crafty, שמאז אני התחלתי להכין בבית דאודורנט קרם עם כזה חמת שיעה וחמת קקאו וקורנפלור וסודה לשתייה וכל מיני שיט כזה. אז אני כבר לא קונה את הצנצנת, למרות שזה אחלה מוצר, אם אין לכן זין כאילו לשבת ולהכין, זה אחלה מוצר, אני עדיין עומדת מאחורה ואני עדיין משתמשת בדאודורנט קרם, פשוט בגרסת ה-DIY, וזה עובד לי מעולה. ואלה היו כל המוצרים שהכרזתי את אהבתי אליהם בשנת 2017. אני חושבת שכן הטעם שלי קצת השתנה, וכן העדפות שלי קצת השתנו. 2019 הולכת להיות שנה שונה לחלוטין מבחינתי. היום היא התחילה, היום ה-1 בינואר, ואני לא הולכת לקנות עוד שום דבר חדש, אז כל מה שאני הולכת להשתמש בו זה דברים שכבר יש לי ושאני כבר מכירה. אני יכולה אולי לגלות אותה מחדש, אבל כן, אז אני לא חושבת שאני אעשה מועדפים של 2018, אם אתן ממש רוצות אז תכתבו לי, ואולי אם יהיו מספיק דוקבות אז אני אעשה, אבל אני חושבת שמי שצופה פה, לפחות בכמה חודשים האחרונים, פחות או יותר יודעת מה המוצרים שאני אוהבת. זה כל מה שניסיתי להגיד. אז אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, אם נהנתם תעשו לו לייק, זה מאוד מאוד משמח אותי, אם עוד לא יצא לכם, אז בבקשה תירשמו לערוץ, אתן יכולות לעשות את זה ממש עכשיו. וזהו, תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.